כבר למעלה משנה שמניית בבילון, מפתחת תוכנות התרגום הישראלית של נועם לניר, ממשיכה לדהור קדימה. עלייה של 350% מתחילת שנה, 1.5 מיליארד שקל שנוספו לבעלי המניות של החברה, ואלון קרמלי, מנכ"ל בבילון, סבור כי זוהי רק ההתחלה. שלום אלון. שלום וברכה. הבוקר דיווחתם על הכפלה פי 10 של הרווח הנקי הרבעוני שלכם לרבעון השני. מדובר ברבעון רביעי ברציפות שאתם מדווחים על תוצאות מרשימות. איך אתה מסביר את הצמיחה המהירה שלכם? תראה, את הצמיחה המהירה היא תוצאה של עבודה של זמן. זה לא עבודה שזה לא קרה ברבעון, זה לא קרה בשני רבעונים, זה עבודה על פני ארבע שנים אחרונות, שבמהלכן גם עשינו עדכונים ושינויים במודל העסקי של החברה. התוצאה של הדבר הזה היא שאנחנו הצלחנו להגדיל באופן משמעותי את ההוצאות שלנו ברכישת לקוחות חדשים, והתוצאה מכך היא גם עלייה משמעותית בהכנסות, וכמו שאתם רואים, גם ברווח. בסוף 2013, החוזה שלכם עם גוגל, שהוא משמעותי מאוד, אחראי על למעלה מ-80% מההכנסות של החברה, מגיע לסיום. מה הסבירות שאתה חושב שהחוזה הזה לא יחודש? אני חושב שהסבירות מאוד נמוכה שהחוזה לא יחודש. אנחנו מנהלים מערכת יחסים שהתחילה בסוף שנת 2007 בעצם. וחוזה חודש מאז כבר 4 או 5 פעמים. אני לא רואה שום סיבה בעולם שלא נחדש אותו ביחד פעם נוספת. והאחוז הגבוה של ההכנסות שלנו שנובע בעצם משותף אחד, זה תוצאה של בחירה ולא תוצאה של כורח. יש לנו את האלטרנטיבות, ואנחנו בוחרים לעבוד יותר עם שותף כמו גוגל, מאשר עם שותפים אחרים, מתוך בחירה, לא מתוך אילוץ. לפי המודלים הכלכליים שלכם, מחכה לנו עוד צמיחה, כמו שראינו עוד עכשיו בהמשך, למניית בבילון? א', כן. ב', אני כמובן נמנע מלתת פה תחזיות שאנחנו לא נותנים לתת. הדרך באמת לבדוק, לבחון את בבילון, ואני חושב שאחד הנתונים היותר מעניינים בדוחות של בבילון, אם תסתכל ברבעון הזה, מעבר לצמיחה בהכנסות ולצמיחה ברווח, יש צמיחה מאוד משמעותית בתקציבי רכישת לקוחות חדשים. בבבילון, חשבונאות היא כזו שכשאנחנו רוכשים לקוח, אנחנו רושמים את ההוצאה באופן מיידי, ואת ההכנסות אנחנו רואים בעתיד. כלומר, בכל פעם שאנחנו מצליחים באמת להעלות פעם נוספת את ההוצאות על רכישת לקוחות חדשים, באופן זמני לאותו רבעון, אנחנו בעצם פוגעים בהכנסות אותו רבעון, ואנחנו משקיעים בעצם בעתיד החברה. ואם תסתכל על הדוחות, אז אתה רואה שם באמת צמיחה בהכנסות, צמיחה ברווח, תוך כדי העלאה של הוצאות ברכישת לקוחות. כלומר, אפשר לראות משם בעצם מבט קדימה להשקעה שלנו בעתיד החברה. תודה רבה, אלון. תודה לכם.